ציון במשפט תיפדה. אנחנו אומרים ריבונו של עולם, אנחנו עושים צדקה, אנחנו עושים חסד. בזכות החסד, בזכות הצדקה, בצדקה תקודני. בזכות החסד, בזכות הצדקה, זה דבר חשוב. אדם ידע לו, יש חסד, יש צדקה, יש בגופו, יש בממונו. אדם יכול, בסקר בא אחד, כואב לו הבטן, או נהיה לו איזה נזק גדול, הוא בא לספר לאדם, מסכן, קרה לי נזק גדול. קניתי מניות, פיתו אותי והפסדתי. אתה אגב, עזבתי בחייך, משפיק הצהרות שלי, עוד אתה מוסיפי הצהרות, גם אני הפסדתי. מה אתה מכניס את הצהרות? לא, תשמע אותו. תשמע אותו, זה חסד. עצם השמעה שאתה שומע אותו, אתה עושה את עמו חסד. הוא מוריק את מה שבליבו ואתה עושה עמו חסד. זה דבר חשוב מאוד. אז זהו ציון במשפט תיפדה, אבל אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא בראש העולם, אנחנו בזכות החסד, אנחנו רוצים להיגאל. ואנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אין כעמך כישראל גוי אחד בארץ, אין בכל העולם כולו לא תמצא אחד כמו עם ישראל, אין.